שמרו אותן לסוף, נתניה שצ'קו וסבטלנה רומשינה, מרוסיה. תודה. אני לא ראיתי אף סינכרון. יש סיבה שהן שולטות בענף הזה ביד רמה כבר שנים על גבי שנים. נכון, עכשיו, הם בחרו בנושא הסרנות, שזה כביכול נורא טריוויאלי לענף כזה, אבל אף אחד בחיים לא עשה את זה. החוכמה היא תמיד להיות חדשנית. זה מובנת מאליה. זה לעשות את... בדיוק כששאלו את השאלה איך זה לא קרה עד עכשיו. בדיוק. נזכיר כרגע הצמד המוביל הוא הצמד הסיני עם 96.0667. אבל סיכוי לא רע בכלל. אני לא חושבת שיש איזשהו סיכוי לסין את לובים. לא בכזה ביצוע. הציון של נטליה אישצ'קו וסבטלנה רומשינה 98.0667 זה הציון של הצמד הרוסי כמובן מעלה אותן למקום הראשון שתי נקודות ו... לדעתי אני עוד מר אם כן הצמד הרוסי נתמקם לו במקום הראשון נזכיר הציון הזה שאנחנו עכשיו נמחק לקראת הגמר יהיה תרגיל חופשי חדש בגמר סקרן מאוד לראות מה הם שינו לקראת הגמר וזה מה שהם עושים